שבותים נמצאים אצל יוסף, לא מכירים אותו, ומרגישים שנרקמת סביבם עלילה, עם הכסף, עם הסכים, עם המרגלים, לסגוי ללולייני, ולוקחס אויסוני לעבודים, משהו נורא. הולכים לעשות אותם עבד עולם במצרים, ואס חמורייני. שומעים איזה טרגדיה עומדת לקרוא לשבותים. הולכים לעשות עליהם עלילה, לקחת אותם לעבדים, וגם את החמורים ייקחו מהם. איך הוא אומר? לוקחים אותו למאסר עולם, ואת השעון זהב שלו גם לקחו. מה זה ואס חמורייני? שואל הרמב"ם. אומר הרמב"ם, כי זה ההשתבס. זה ההשתבס. מומן זה כמו גוף. עכשיו, השאלה אס חמורייני היא שאלה ידועה. יש שתי תירוצים, יש חסידש תרץ, אני לא יודע אם מותר לי להגיד בישיבה של רב דוב, זה בסדר, אולי בקמפ, מותר לעשות בקמפ מה שלא עושים כל השנה, כן. רק שלא יגידו לרב דוב, שלא יכעס עלינו. מספרים על הרב מלובלין, כך חסידים מספרים, שהוא אמר שהוא זוכר שהוא היה אחד מצונו של יעקב אבינו, הוא היה בימה בזה של יעקב אבינו, הוא זוכר אפילו את הצליפה של השוט שיעקב אבינו נתן לו, כך חסידים מספרים. השבותים אמרו לו, כך סוסוני לעבודים ואס חמורייני, זה לא החמורים שרואים פה בחוץ אצל הבדואים. זה איזה מין טאנו, איזה מין מישהו גדול. זה חסידי שתרץ. עכשיו נגיד לומדי שתרץ.